יומו השני של מבצע עמוד ענן בדרום נפתח בבשורות קשות, עם הקורבנות הראשונים בצד הישראלי. 3 בני אדם נהרגו, 2 נפצעו בינוני, מפגיעה ישירה של רקטה בבית מגורים בקריית מלאכי. ההרוגים הם 2 נשים וגבר בשנות ה-30 לחייהם, ובין הפצועים גם ילד בן 4 ותינוקת כבת 8 חודשים. עוד 4 בני אדם נפצעו קל מרסיסים, ומספר תושבים נוספים לקו בחרדה. גם היום תקף חיל האוויר עשרות מטרות ברצועה, ובמרכז עזה בוצעו הפגזות גם באמצעות טנקים, אך למרות זאת הירי אל יישובי הדרום לא פוסק. סוללות כיפת ברזל ממשיכות ליירט עשרות רקטות, אך צריך לזכור שלא מדובר בפתרון מושלם, וישנם שיגורים שמצליחים לחדור את מערך ההגנה. בדרום לא מתקיימים לימודים, והתושבים מתבקשים להישמע יותר מתמיד להוראות פיקוד העורף.